טוב, ברשות הציבור הקדוש, אנחנו יום ג' אלול, יום פטירתו של מרן הרב, זכר צדיק וקדוש לברכה, וגם, הזכירו לי שזה גם פטירתו של הרב שער ישוב הכהן זצ"ל, של הרב צוקרמן, זכר צדיקים לברכה. אני אגיד בקצרה על הרב שער ישוב איזה משפט, ואז נראה איזה משהו של הרב קוק. הרב שער ישוב עשה מאמצים אדירים, אדירים ברבנות הראשית, הוא היה חבר מועצת הרבנות הראשית, רבה הראשית של חיפה, בנו של הרב הנזרי כמובן, והוא עשה מאמצים אדירים שהרבנות הראשית תתיר עלייה להר הבית, תקבע באופן ברור איפה מותר ואיפה אסור. ממש התאמץ על זה הרבה, הוא כותב במפורש שהרב צבי יהודה גם תמך בזה במפורש, הוא עודד אותו לדבר הזה. כן? ובאת שמה, כן, יצא ספר לאחרונה שמנקטים את כל דבריו, ובאת שמה של הרב שער ישוב, ששם מלוקט כל הדברים שהוא פעל בעניין. צריך לא הצליח, אבל הוא אמר שהרבנות החליטה לא להחליט, ובעצם הוא בעצמו לא הורה היתר, כי הוא היה חלק מהרבנות והוא לא רצה להראות נגד, אבל הוא בהחלט היה מאוד מאוד בעניין. עכשיו, אני מזכיר אותו גם בהקשר הזה, שאצלו כל דיון בנושא עלייה להר הבית, מה שאני ראיתי, כל דיון שעוסק בנושא עלייה להר הבית, הוא עוסק בשאלת חידוש הקבלת הקורבנות. כאילו, זה היינוח. היום יש גישה מאוד רווחת שמנתקת בין הדברים. וזה כל הר הבית, זה כיבוש, זה ריבונות וכו'. גם אם בכלל לא קשור עכשיו מקדש, לא קורבנות, לא יודע, לא יודעים, לא יכולים, לא יודע. אבל אצלו זה תמיד בא ביחד. ובאופן חיובי, כן? זה אומץ, כן? הוא כבר כתב, גם הזכרנו זה כמה פעמים, הוא כתב שבאמת הסיבה האמיתית שאנחנו... שהרבנים לא מתרים את העלייה, זה קושי נפשי, פסיכולוגי, שצריך אומץ לדבר הזה, ככה הוא כותב, זה בשביל לשנות את כל מה שזה דורש, לבוא לכאן וכו'. טוב, רק רוצה לראות משהו קטן וגדול מהרב קוק, שעוד כתב בצעירותו, שעוד פעם, אנחנו היום, לצערנו, נוצר איזה מין ניתוק בין ארץ ישראל המקדש, כאילו אתה יכול לשאוף לבניין הארץ ובזה לא צריך לחכות למשיח וצריך התערות הדלטטה, והמקדש פתאום הצילו כזה, זה שיתוק רגליים לא עלינו. אז כל מי שהתעסק בשיבה לארץ שאני מכיר, עסק ביחד עם זה בשיבה למקדש. זה פשוט בא ביחד, כמובן הרב קלי שם, אני שמחה, והרב קלה... כן, אז גם מרן הרב, שיש משום מה שרוצים לטעון שלא, ויחס לארץ זה ככה, ויחס למקדש זה ככה. אז הרב קוק, הוא כתב מאמר, מובן באוצרות הראייה, שהוא שאף מאוד מאוד שעלייה לארץ תוקם ותתמסד, ודבר ראשון, יקימו סנהדרין. סנהדרין בהר הבית, כמו שמצווים, כמו שקראנו בפרשה שלנו. על פי הדבר שיבחר מן המקום הוא, שיבחר השם. והוא כותב ככה, אני מצטט איזה פסקה. הנה כפי אשר כבר נתברר לנו, שאין דבר בעיקרי האמונה, ולא בסעיפיה, שיני אותנו מן הרעיון שתהיה התחלת התנערותנו מאפר גלותנו, על פי השתדלותנו ודרכי הטבע. כן, קודם כל, כל מה ש... כמו שהרב קלישר ועוד רבים איתו, קודם כל ניסו לנער את התפיסה הזאת שמחכים שיהיה איזה ישועה, מחכים שיבוא משיח פתאום, מחכים שיבוא אליהו הנביא, ובינתיים מחכים, אז הצדיקים הגדולים האלו אמרו, לא, זה לא עובד ככה, אין דבר כזה, אנחנו צריכים לעשות כל שביכולתנו. ואז הוא אומר ככה, והנה דברי חז"ל, מורים במקומות אין מספר, ומפורש בירושלמי דמעשר שני המפורסם, זאת אומרת שבניין בית המקדש קודם למלכות בית דוד. ואין הדבר צריך עריכות, כי חלילה לנו לעשות עיקר האמונה, ההיפוך מן האמור בדברי חז"ל. ככה אומר מרן הרב. הרב פה נותן לנו יסוד אדיר בכל נושא הגאולה, כן? הרועה הגדול, שהוא מביא את הירושלמי המפורסם, שהביאו אותו רבים מהאחרונים, שבעצם... אומר שבית המקדש ייבנה לפני מלכות בית דוד, שהתקבצו הגלויות, אומר הירושלמי. כלומר, המצווה מוטלת עלינו לעשות כל שביכולתנו למען חידוש עבודת המקדש, הקרבת הקורבנות, ואין שום דבר שנותן לנו מזה חלילה, אומר הרב.
חלילה, לחשוב אחרת. כן? ודברי הרב האלו הם כל כך, כל כך נכונים לימינו היום, שבאמת על כל המרכבים, המרכיבים, אין תיקון מערכת המשפט, שזה קודם כל אחריות שלנו, אנשי עירי השם, להקים, יש הלכות ברמבה, איך צריך לשפוט, למי צריך לבנות, להקים סנהדרין, להקים בתי דין בכל מקום, 23 דיינים. אנחנו, יש לנו הרבה עבודה, והרב קוק טבע לנו דרך. לא לחכות למשיח באין מעשה. לפעול, להשתדל, להתאמץ, ורוח משיחנו, רוח השם, משיח השם שבתוכנו, תלון פעול עד שבאמת נזכה גם כמובן למלכות בית דוד. אבל אנחנו רואים פה שאם אנחנו רוצים את המשיח, אנחנו צריכים קודם כל לבנות את בית המקדש, לבנות את הבית הגדול והקדוש, ודווקא זה יביא לביאת המשיח. אז יהי רצון שאנחנו, כולנו, כל תלמידה וכל תלמידי תלמידה וכל בית ישראל ילכו באמת בדרכו האמיתית שהתווה לנו לבנות את הבית. יש לנו גם תשובה מפורסמת, תשובה צד ד' במשפט כהן, שבה הוא נשאל האם אפשר לבנות את המקדש, שלא ידעת להקריב קורבנות. הוא אומר, מה זאת אומרת? למה לא להקריב קורבנות? אתה צריך לבנות את המקדש להקריב קורבנות. והוא אומר שם משפט כזה שאם אפילו נעשה קורבן אחד, קורבן תמיד אחד, הרי המצווה כצורתה, אז אנחנו נקיים מצווה, מצוות השם. ומקובל מהגרא, שאחרי, אם עשינו קורבן תמיד אחד, זה כבר פעל את פעולות, אנחנו כבר בגאולה, אנחנו כבר בפנים. אז זו העבודה שלנו, השם יעזור לנו, ללכת דרכי הצדיקים האמיתיים, השם יפתח את הלבות של עם ישראל, ללכת דרך הצדיקים האמיתיים, לבוא למקום הקדוש הזה, לראה את השם הגדול והנכבד, לקיים את מצוותו יתברך באמת, כי לבנות המקדש בפועל ממש, וכן יהי רצון לומר, חזק וברוך, רבי חנן בן עקשיא מצליח.